מדהים, מדהים, מרגש בטירוף, הגיעו לפה, אני לא יודעת כמה אנשים, אבל לא מפסיקים להגיע, ואנחנו מתרגשים פשוט מהבוקר, אנחנו בהתרגשות מטורפת. ההרגשה היא של התחדשות, של חגיגה קהילתית, של יזמות. יישר כוחכם על הארגון, על העשייה. תמשיכו לעשות ולהפריח את המקום ולגרום לכולם להנות ולשמוח גם בחגים וגם בשאר הימים. אווירה נפלאה, מאתגרת, ספורטיבית, מלמדת, נותנת טעם למשפחה, לעבור את הדברים ביחד. יישר כוח גדול לכל המקימים של ויטמין C. יש כאן מתקנים שהם מאתגרים, זה לא קל. אבל ברגע שמתגברים על הפחד ומצליחים גם להתגבר על הפחד וגם להתגבר על האתגר ומצליחים לעמוד באתגרים שמעבר רק לעלות על המתקנים, אז החוויה היא מדהימה. כמעט הכל זה על שיתוף פעולה. בעצם יש פה צורך לתת אמון בשני. יש פה אנשים שהגיעו מהצפון, מהמרכז, מהדרום, מאוד כיף, יש אווירה של גיבוש, של שמחה. יש פה הרבה מתקנים וכיף פה. אני מרגיש כיף, בכושר, ומתקנים כיפיים.